כן, אבל קודם למד הרצון בעצם, לא? רגע, קודם מה הסברנו? כן, מה הסברנו? בעיקרון, בן אדם יודע שהוא קיים, גזר דינו, שיהיה לו רצון ופחד. למה? כי אם אתה אומר אני, ויש לזה משמעות עבורך, זה אומר שיש עבורך משמעות למשהו שהוא לא אתה. אנחנו מסכימים? אהבתי, אהבתי של הסבתא, שיש לזה משמעות. אה, אוקיי, אם אתה אומר אני, אז... יש אני שהוא קצת יותר לאחורה. אם יש אני, ויש לזה משמעות עבורך, אז יש דבר כזה לא אני. לא, אני לא מבינה. נגיד אני... את קיימת? כן. יש משהו שהוא לא את? זה את. אבל ברגע שאני חושבת על זה... זה את. כל עוד את לא יודעת שאני זה את. שנייה, זה את. או שאמרת לי פעם. את צריכה לחשוב שאני זה את. לא, צריכה לא להבדיל, לא להבדיל. מה? זה מה ש... לא להבדיל. לא, לא, היא אומרת, את זה אני, זה אתה שתיים. נכון, לא להבדיל. להסתכל על מישהו ו... נתי תבדיל, רק אל תחווה את זה. לא משנה, אתה יכול גם להבדיל וגם לחוות את זה, אבל אל תבדיל בין לחוות את זה ולא לחוות את זה. הבנת? כן, אני אומר, זה אני, זה אתה, אבל בחוויה זה לא משנה אם אני חווה אני ואתה או לא. רגע, שאני נגיד מתבוננת פנימה, אז אני מרגישה רק שאני קיימת. אני לא מרגישה באותו זמן שיש משהו שהוא לא אני. נכון, לא. שנייה. באותו רגע רק... שבנתי, כשאת מתבוננת פנימה, את חווה רק את הקיום של עצמך. כן. אבל את חווה... רק את הקיום של עצמך, אבל לא אין סופי. כאילו, את לא חווה שכל מה שקיים זה את. את חווה רק את זה שאת קיימת, את כאילו מסתכלת רק על האני, את לא מסתכלת, כאילו, את אומרת, אני, את לא חווה מסתכלת על המסביב. אבל בתוכך, כשאת אומרת, אני, זה בעצם ביחס למשהו אחר. כי אם היית בתוכך רואה את הכל, אז אין אני. מסביר לי. כשאני מתבנת, אז אני רואה את הקיום שלי, אבל... כזמן. אני לא רואה את הכל, אני רואה רק את ה... שאני נפרדת. נכון, כי אם כשהיית מתבוננת פנימה, היית רואה את הכל כדבר אחד, אז מי אני? איפה אני? מה זה? כן. אם אני הייתי חווה בתחושה, נגיד, שאני זה גם משהו פרטי, וגם הטלוויזיה, וגם הקיר. אי אפשר לחוות את הדבר. לא, אז לא סתם, אני שואלת כאילו. כאילו, במקרה כזה, מה, אני לא יכולה להמשיך לחוות חסר? כאילו, אז מה אם אני יכול? כאילו, גם אלוהים אולי חווה חסר. אולי, אבל שנייה, שנייה, יכול להיות הרבה דברים. אני עדיין, אני עדיין... רגע, שנייה, שנייה, יכול להיות... אמרת שהיא לא יכולה לחוות את זה. חכי רגע. לא, כי אתה לא יכול להגיד, אני זה השולחן, כי אתה מבדיל בין אני לשולחן. שנייה. כי אני עדיין לא מבינה איך קשור הכיסרון שלי לאני ולא אני. כאילו, אני יכולה, נגיד, לקחת צעם, אבל עדיין לחוות שאני קיימת, נגיד, סתם דוגמה, ולהגיש טוב, מצוין. אי אפשר, בשלמות אי אפשר. אני מסביר למה אי אפשר. מסביר למה אי אפשר. אני לא מבינה פשוט איך זה קשור לקיום, החסר. אני פשוט לא מבינה איך זה קשור לקיום. אז אני מסביר, אני מסביר. כן, אני מסביר. תחושת החיסרון שלה, אני פשוט לא מבינה איך זה קשור לקיום. אז אני אסביר, אני אסביר. אני להגיש טוב ולא להרגיש שאני שולחן, כאילו. אני מסביר, אני מסביר, שנייה, רגע, שנייה. מה זה חסר? חסר פירושו לא שלם, נכון? כשאת אומרת חסר לי משהו, פירושו, אני לא שלמה. אני לא הכל. מה זה חיסרון? אבל אני יכולה להרגיש שלמות גם בלי שאני ארגיש שולחן, לא? אי אפשר. למה לא זכרה? תקשיבי, את לא צריכה, את לא צריכה להרגיש שאת שולחן. אם את מרגישה שאת שולחן זה גם חסר. כי את משהו מוגדר. אם את אומרת, אני השולחן, זאת אומרת שבראש שלך את רואה שולחן דבר מוגדר, את אומרת, תגיד, אני זה השולחן. אוקיי, זה לא חוויה של אנשים שאומרים, אני חוויתי שאני הכל, אני השולחן, אני הקיר, לא, לא, זה לא עזר. את צריכה להגיע לחוויה שאת לא מבדילה בין שולחן לקיר, ספה, זה לא מבדילה בין פה לשם, למעלה, למטה, קדימה. אני חושבת אני על התחושה של שלמות, אז מה אני מבדיל? אני מסביר לך. זה לא חזר לך פה. חכי. אז מה אני מבדיל? אני מסביר לך, מה זה רצון? רצון פירושו, אני חווה שחסר לי משהו. נכון. עכשיו, מה זה חסר לי משהו? זאת אומרת שיש משהו שיכול להיות, משהו שלא. נכון. אם כל העולם כולו, יש בו רק ישות אחת קיימת. יכול להיות חסר משהו למישהו באיזה עניין, באיזה צד, באיזה צורה? תחשבי, תחשבי שני מיליון. מה זאת אומרת חסר לי? פירושו, יש מצב שיש לי, יש מצב שאין לי, וכרגע אין לי. נכון? אבל אם, ויותר מזה, יש אני, ויש לא אני. ואז חסר לי משהו שהוא לא אני. נכון? יכול להיות חסר לך שאת קיימת? לא, את קיימת. לא יכול להיות חסר לך הקיום שלך, כי את כבר קיימת. זאת אומרת, חסר לי משהו שהוא לא אני.
יש אני קיימת, ויש עוד משהו שהוא חסר לי. אני לא חווה את זה, נגיד שאתה אומר שחסר שאני לא קיימת, אני פשוט לא חווה את זה, פשוט לא מחוברת לחוויה הזאת. קשה לי להבין את זה, כי השימוש בוודאה... שנייה. דוגמה, יש משהו שאת רוצה, נגיד, את רוצה לאכול. תלבשת את זה עכשיו. זה מה שאני רוצה, בשביל להבין את זה. אנחנו מסבירים. נגיד, את רוצה לאכול. אני לא מבין את זה, וזה כמו להלביש את זה במשהו, עכשיו היא תבין את זה. ככה עושים, נכון. אתה חכם, אני רוצה להיות חכם. אתה? לא. טוב, בוא נתקדם. את נגיד רוצה לאכול. כשאת רוצה לאכול, את רוצה משהו שהוא חיצוני לך. את לא רוצה, את לא אומרת אני רוצה שתהיה לי יד, כי יש לך פרדה. את אומרת, אני רוצה לאכול משהו שאין לי. כן. נכון? עכשיו, בואי נגיד שבינם אין לו יד, הוא אומר אני רוצה יד. אבל מה הוא לא יכול להגיד שהוא רוצה? הוא לא יכול להגיד אני רוצה להיות קיים, כי אתה כבר קיים. נכון? בעיקרון, אתה יכול להגיד אני רוצה להיות קיים בקיום אחר. אבל מה שיש, אתה לא יכול לרצות את מה שכבר יש. נכון? אתה לא יכול לרצות את מה שיש לך, אתה לא רוצה מה שאין לך. עכשיו, מתי אפשרי שתרצה את מה שאין לך, אם יש הטבות משהו? נכון. אם אין הטבות משהו... אז אין מה לרצות. נגיד שאלת... מה? הבנתי, אם הכל אחד... אם אין אני ועוד משהו. אין גם אני וגם משהו. יש רק משהו, רק אני, לא משנה מה. יש ישות אחת ויחידה, למרות שזה קשה לתפוס את זה בשכל, כן? אבל נגיד שיש ישות אחת ויחידה... שכוללת את הכל? שאין נגמר מה אני ולא אני, זהו. אין אני ולא אני, אין שולחן כיסא, אין, נגמר, זהו. יש ישות אחת. מה? אין לך פה שום אפשרות לחשוב משהו, להגדיר משהו, לרצות משהו, לחוות משהו. אני צודק? לא, בהיגיון שלך. אז תסבירי. ולכן, אם את אומרת אני משהו, זה אומר שאת מכירה בכך שיש משהו שהוא לא את. אם יש משהו שהוא לא את, אז את לא השלם. את לא המציאות השלמה. דוגמה, החלק, את חלק בפאזל, את חלק במציאות. שנייה. בן אדם רוצה לחוות שלמות. מה זאת אומרת לחוות שלמות? לחוות שלמות פירושו להיות שלם. מה זה לחוות שלמות? להיות שלם. מה זה להיות שלם? להיות המציאות. יש לו חיסרון. זה שהוא רוצה להיות שלם. נגיד אני רוצה להיות שלמה, לפי הזה יש לי חיסרון כבר. נכון, נכון. אבל שנייה, יש יותר מאוד שנייה. מה זה נקרא להיות שלם? להיות שלם, לחוות שלמות פירושו להיות שלם, להיות מושלם. אם תהיה מושלמת, אז יודעת למה את לא חווה שלמות? כי את לא מושלמת. אם תהיה מושלמת, תחווי שלמות. אז בן אדם אומר, טוב, אני לא חווה שלמות, כי אני לא מושלם. ואיך אני מושלם? מה זה נקרא להיות מושלם? להיות מושלם פירושו שתהיה הכל. מה זה הכל? הכל. אבל איך אני יכול להיות הכל? אני לא הכל, אני חלק מהכל. יש הכל ויש אותי. אני חלק מהכל. אבל עד שלא תהיה הכל, לא תהיה לך שלמות. לכן, כל זמן שאתה חלק מהמציאות, זה אומר שיש משהו שהוא לא אתה. ואם יש משהו שהוא לא אתה, אז מה חסר לך? את השלמות. את הכל. באמת שזה ככה. ומה זה נקרא להיות אלוהים? להיות אלוהים זה נקרא להיות בשלמות. מה זה אלוהים? אלוהים בייצוג שלו, מה הוא מייצג? אחד מהייצוגים. אלוהים פירושו השלמות. המציאות, השלמה, המקיף הגדול ביותר, האחד. להיות השלם. איך אתה יכול להיות השלם? אז יש בספר איך. תסביר לי מה הבנת. מה שאני הבנתי שהחיסרון שלי הוא בא מתוך זה שנגיד אם האדם רוצה משהו, אז הוא לא יכול לרצות את מה שאין לו. אז הוא תמיד רוצה. אז תמיד רוצה את מה שאין לו, כאילו. משהו שונה ממנו. כן, משהו שאיננו. אם יש לו את זה, אז לא רוצה. כן, העניין הוא שה... רגע, שנייה, חכרת, כן. נו. אם יש לו את זה, אז לא רוצה את זה. הוא לא יכול לרצות את זה גם כאלה. כי זה כבר קיים. אז בעצם אם מגיעים להבנה שיש בעצם רק אחד, אין הבדל בין אני ללא אני, אם הכל שלם... הבנה כל כך חזקה עד כדי כך שהיא בחוויה שלך. אז בעצם... לא שייך לרצות, לדוגמה. זה היה הסבר ראשון. ועוד הסבר שנתתי לך, לגבי השלם, החלק. נו, מה זה חיסרון? ההפך של שלמות. עכשיו, בן אדם מה רוצה? לחוות שלמות. בן אדם אומר, למה אני חווה שחסר לי משהו? למה אני לא חווה שיש לי הכל?
כן לך הכל. כי אתה לא מושלם. ברור? תסבירי. כמו האדם חווה את החסר, כי הוא כאילו מרגיש שהוא לא מושלם, הוא לא יכול להיות מושלם. אני לא אמרתי שהוא לא יכול להיות מושלם, זה את הוספת. דקי, דקי, לא אמרתי. אני אמרתי שהוא לא מושלם, אמרתי שהוא לא יכול להיות מושלם. את רואה, זה תמיד מוסיפים קצת, ואז זה הופך את כל הפירוש. כן. אז מה הסברנו? שהוא חווה את החסר, כי הוא לא מושלם. ולמה הוא לא מושלם? כשאת אומרת המילה אני, למה את מתכוונת? את מתכוונת למציאות או למשהו כחלק מהמציאות? את לא מתכוונת למושלם, את מתכוונת, את לא שומרת אני, את לא מתכוונת להכל. מתכוונת למשהו מתוך הכל, מתוך סך כל הדברים. וברגע שאת אומרת אני, פירושו שאת חובה שיש משהו שהוא לא אני. אם לא היה לך בחוויה, לא אני, לא היית יכולה להגיד אני. אין מה זה אני. אבל כשאתה אומר אני, פירושו שיש לך בחוויה גם אפשרות להרגיש משהו שהוא לא אתה. אז אם יש משהו שהוא לא אתה, מה זה אומר? שאתה חסר אותו. עכשיו תקחי את זה בתוך הטקסט. ושורש הרצון. שורש הרצון הוא בעצם הקיום של האדם. כי האדם קיים כישות עצמאית, שהיא נפרדת מהמציאות. כי כל זמן שהאדם... המציאות זה כאילו השלם, ואתה קיים כישות עצמאית, הכוונה אתה קיים כישות שהוא לא השלם. כי כל זמן שהאדם מרגיש את האני שלו, הרי שהוא חווה את השלמות... הרי שהוא? הרי שהוא לא חווה את השלמות של המציאות. כי אם האדם מודע לאני שלו, הרי שזה רק משום שהוא מכיל בתוכו, גם תחושה שמעבר אני. ולמילה האדם לא חווה את השלמות, אלא חווה את תחושת חיסרון, שהיא כמובן יוצרת הרצון שבו יוצר פחד. הבנת? כולם הבינו את זה? תסביר אתה אולי. תסביר. סבור, סבור, אתה תגיד סופה. כן, תסביר. רגע. זה לא מורכב כל כך. אין לי שאלה. רגע, יש לי שאלה לגבי מה שאני קטע. מה את לחוצה? לא לחוצה. החיים מלחיצים, אז מה? לחוצה. בלי לחץ. לא לחוצה. אז אם את לא לחוצה, זה עוד יותר טוב. עכשיו חכה שהוא יסביר. אם אני מרגיש את האני שלי, אז אני לא חווה את המציאות, את השלמות. אתה לא חווה את... תסביר. מה, זה לא מורכב, זה לא מורכב בזה. אם אתה אומר אני, זאת אומרת שיש לא אני. זאת אומרת שבחווה שלך אתה לא מושלם, זה הכל. אם היית חווה שאתה מושלם, אז מה זה אומר מושלם? פירושו שיש רק אתה. אם יש רק אתה, אז אין דבר כזה אתה. אם אדם שאומר את המילה אני, היה חווה שהוא אלוהים, דוגמה, אז זה משהו שהוא לא אתה. אז גם אין דבר כזה אני. כדי להגיד, אני חייב משהו שהוא לא אני. מסכימים? תסביר. מה החוויה הכי חזקה? תסתכלו. יש לנו, שנייה, שנייה. יש לנו חוויה של פחד, שהיא נובעת מחוויה של רצון, והיא נובעת מחוויה של קיום. נכון? החוויה הכי חזקה של האדם, נגיד, עד כה זה חוויה שהוא קיים. אבל החוויה שאתה קיים פירושו, היא מכילה בתוכה שתי חוויות. כשאתה אומר, אני חווה שאני קיים, אני בטוח שאני קיים, פירושו אני גם בטוח שיש משהו שהוא לא אני. כי אם לא היית חווה שיש משהו שהוא לא אתה, לא היית יכול להבין שאתה קיים. אז מה זה אני קיים? זאת אומרת, החוויה אני קיים כוללת בתוכה יש משהו שהוא לא אתה. וברגע שאתה חווה שיש משהו שהוא לא אתה, מה זה בעצם אומר מילים אחרות? שאתה חווה, שחסר לך, שאתה חסר, שאתה חיסרון, שאתה חלק ממשהו. Yeah. אז אם אתה חלק ממשהו, יש לך תחושה של חיסרון. להגיד אני קיים, פירושו להגיד יש לי תחושת חיסרון, אני מרגיש שאני חסר דבר אחר, האני שלך הוא יכול להיות קיים רק אם אתה תהיה חסר משהו אחר. ואז ברגע שאתה מרגיש שחסר, עכשיו זה מתלבש לך בכל מיני צורות. עכשיו אני רוצה להשלים את עצמי עם אוכל, אני רוצה להשלים את עצמי עם זה, רוצה להשלים את עצמי עם זה. אבל אם היית חווה שהכל זה אתה, באמת, אז מה אתה רוצה להשלים את עצמך? אתה אמור לחוות את הכל. ובכל זאת? מה בכל זאת? אתה
ובכל זאת, אדם שנמצא שם, כן משלים, אבל כאילו הוא לא אומר אני משלים, אלא זה מושלם לו. זה לא ינך, זה ינך, אבל זה לא ינך. את חייבת להבין. מה פה? לא, קודם כל את צריכה להביא את עצמך. בסדר, אני שואלת. בסדר, אחר כך זה נכון, אפשר גם וגם, אפשר גם להגיד אני רוצה להשלים את עצמי וגם להיות מושלם בו זמנית. נכון, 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 ברור, ברור, הכל מושלם, רק צריך להבין. מה שרציתי לומר. את מושלמת, רק צריכה להבין למה. ובאמת להבין את זה, לא, כי זה לא הגיוני, אני אומר, מה זמן אני מושלם? יש לי חסרונות, אני לא יודע זה, לא יודע זה, לא מבין זה, אתה לא מושלם. זה לא השקרנים שאומרים, אתה מושלם איך שאתה. לא, לא, אתה לא מושלם איך שאתה, איך שאתה זה חיסרון. אתה מושלם באמת. אבל זה לא הגיוני, מה זאת אומרת אני מושלם באמת? הרי אני לא באמת מושלם, אני לא באמת הכל. לא, אתה מושלם באמת, אתה הכל, אין הבדל בין הצורה לבין המהות שלה, אין הבדל בין... אני חושבתי להגיד את זה, כי מה שאמרת זה היה בהתחלה נראה לי וואלה הגיוני, וזה מה אחרי רגע. אם זה הגיוני, זה אומר שזה מספיק אמיתי. נניח, נו. או לפחות לא מחויב. בוא נניח. אז רגע, אם אין צורה בין ה... אין הבדל בין הצורה למהות שלה, אז בעצם לא משנה איזה צורה. אז לא, ממילא זה אומר שכל צורה היא השלמות עצמה. כל צורה היא השלמות עצמה. כן, דבר. בסדר, מה שעושה לי באמת זה נניח, זה חשוב נניח. טוב, עכשיו אנחנו עושים הפסקה כמה דקות. נמשיך. לעמוד דף. אנחנו ממשיכים בעמוד, אנחנו ממשיכים בעמוד 206. ונמצא אם כן, מי קורא? דווקא. ונמצא אם כן, כי כל זמן שהאדם קיים כישות נפרדת מהמציאות, תמיד האדם נקרא חיסרון. כשיוצר רצון. שיוצר את אותו ואת הפחדים והחרדות. הבנו את זה. הכל ברור. איפה זה, איפה זה? אה? לא יודע. פסקה אחרונה. כי אנשים לא מבינים את זה, אבל בעיקרון, אתה קיים, אני קיים, משמע יש משהו שהוא לא אני, משמע אני לא מושלם, משמע אני חסר לי משהו, משמע אני רוצה משהו, משמע אני מפחד. סבא, אני חושב... אנשים לא מבינים את זה, אבל לא תמיד שאתה אומר אני ולא אני, זה אומר שאתה חווה שאתה, זה אומר שאתה חווה חסר, אתה חווה משהו שהוא לא אתה, אתה חווה היעדר של קיומך, אתה אומר זה אני, זה לא אני, אז אם יש משהו שהוא לא אתה, אז אתה לא שלם, אז חסר לך משהו. זה יוצר רצון שיוצר פחד, כן. מלובש ברצון, מלובש ומלובש בפחד. רגע, שנייה. באותו הקשר, כשאומרים לך להשפיע, אני חוזרת לזה כי זה פתאום קופץ לי, אז... לפני, חכי, בוא נחלט עוד יותר. חוויית האני פירושה חוויית חיסרון. וכמובן שיש גם על זה בפרקים שלמים בספר, אבל חוויית האני, שאתה אומר אני פירושו, אתה אומר חסר לי משהו, אני חיסרון. השאלה איזה חיסרון? יש חוויית חיסרון. אם לא הייתה חוויית חיסרון, לא, אם לא היית חווה שחסר משהו למישהו, לא היית חווה את קיומך. אתה חווה את קיומך, זה אפשרי רק כי אתה מסוגל לחוות חיסרון. אם לא היית חווה חיסרון, לא היית חווה שאתה קיים. כי אם שום דבר לא חסר שום דבר, אז כל דבר הוא סך כל הדברים, אז אין אני ולא אני. ואולי את עברה, נכון? תבדוק. אוקיי. אם אתה תבין את מה שאמרתי... הבנו. טוב, הבנו? תסביר לי. תסביר לי. כל הזמן שהוא חווה את האני שלו, כן. האני שלו בעצם יוצר את ה... כאילו ברגע שיש משהו שהוא לא אני, כמו שהוא חווה את החסר. אי אפשר לחוות אני בלי לחוות חיסרון. הבנו? יש למיטב זיכרוני, יש איזה פרק שלם שמסביר על הדבר הזה. בוא נראה אם יש, איפה יש. בעמוד 222 בחלק הראשון, החיסרון שיוצר את האני. בלי חיסרון אין אני. ראינו, יש הסברים על הדברים האלה, בעיקרון. זה, אבל תבינו, חוויית הקיום שלך פירושו חוויית חיסרון. רק שתגיע למצב של אי-קיום. לא אכפת לי מזה עכשיו. זה לא, אנחנו מתרכזים מה שאנחנו מדברים. חוויית הקיום, זאת אומרת, אני קיים, זה כאילו נשמע כחוויה של טוב. אני קיים, זה כאילו משהו שקיים, לא חסר. אני קיים, פירושו יש משהו שהוא לא אני.